סיבה נוספת למה ממשלה יהודית או מדינה יהודית או דמוקרטיה יהודית היא מסוכנת ליהודים, זה בגלל צורת השלטון של מדינת היהודים או הדמוקרטיה היהודית. צורת השלטון בישראל היא כך שהחברים בממשלה, כולל ראש הממשלה עצמו, הם גם חברים בכנסת. הם חברים ברשות המחוקקת וברשות המבצעת. הם למעשה אלה שמקימים את הרשות המבצעת, כי הם נבחרו לרשות המחוקקת. במדינה מתוקנת, שהיא לא מסוכנת לתושבים שלה, הרשויות הן נפרדות. האנשים הם נפרדים. הרשות המחוקקת יש לה את היכולת העצמאית לבחון, לבדוק באופן עצמאי, באופן אמיתי, בלי לפחד את הרשות המבצעת. אבל בישראל, כמדינה יהודית, הרשות המחוקקת והרשות המבצעת, אנשים החשובים בה, אלה שיוצרים את הרשות המבצעת, הם אותם אנשים. הם לא יבחנו את עצמם באופן אובייקטיבי, באופן אמיתי, באופן חודר, על מנת לראות מה הם עצמם לא עשו בסדר. זה אין בזה היגיון. למעשה, מדינה יהודית, המדינה היהודית הזאת שישראל בנתה עם השלטון הזה, היא מבטרת על שקיפות. ושאתה מבטר על שקיפות, אתה למעשה אומר, תסמכו עליי. אני אדם אמין, אני אדם ישר, בלי שום קשר אם לסמוך או לא לסמוך. מדינה צריכה שיהיה בה שקיפות. גם אם אפשר לסמוך וגם אם אפשר להאמין, צריך שקיפות. ובישראל אין שקיפות, וזה גורם להרבה בעיות, כולל מה שקרה עכשיו בשביעי לאוקטובר. לכן אני מאמין בלהקים ממשלה משותפת לישראלים ולפלסטינאים ביחד. לא על גבי, או לא בנויה על אמון, אלא בנויה על שקיפות. עם רשות מבצעת, רשות מחוקקת ורשות שופטת, שיהיו נפרדים ויוכלו לבדוק אחד את השני באופן עצמאי, בלי פחד. תודה.